שלוליקי ושלוליקה, כתבה ריקי זקן. יום חורף נחמד, הגשם ירד וירד. עם אגף וכפפתיים לפגוש את שלוליקי ושלוליקה יצאתי. שלוליקי מלא שמח לקראתי ושלוליקה שלחה נשיקה לך. קפצנו יחד ביום חורף נחמד. שלוליקה שרה, שלוליקי שר, ואני ילד מאושר. יוצא לרקוד ביום חורף קר. וחבריי המיוחדים, שלוליקי ושלוליקה, צחוקי מפזרים. שלוליקי ושלוליקה, שיר לגשם שרים, קוראים לעננים. עננים, עננים, עננים נעימים, הורידו גשם, נמרומים, אשקונה, הפרחים. ועם העננים, את כולנו משמחים. במיוחד אותי, ואת שלוליקי ושלוליקה, גשם ברכה, כתבה ריקי זקן. הגשם הופיע, לא חיכה, טיפה על קצה האף החליקה, ליטפה וחלפה. הגשם הופיע בלי המתנה, מלאה שלולית, הביא עננה. עננה יפה, לבנה, סוערת וחולפת. הגשם הופיע בזמן, גשם שמחה. ממטיר על ראשנו ברכה, וזה נפלא, כי בדיוק חיכינו לה. חורף בגן, כתבה ריקי זקן.
החורף בא לגן, חורף מצוין. עצים משליחים מעלים, ועלי שלכת ברוח מתגלגלים. הרוח נהדרת, באה, לא עוצרת. עננים שמחים לגן באים. אומרים שלום לכל הילדים. שמש של חורף, כתבה ריקי זקן. אני והשמש, חברתי הטובה. אני והשמש יצאנו היום בעקבות אהבה. בין אבנים קטנות צומחת חבצלת, בין הסלעים מחייכת רקפת. והרי השמש מטיילת, חברתי הטובה. מפזרת מטובה לסביבה. וכך פתאום, באמצע היום, אמרה היא, שלום. אמרה שהיא צריכה ללכת לה, ודי, והשמיים נפתחו כך מעליי. אמרה שהיא צריכה ללכת לה, ודי, והשמיים נפתחו כך מעליי. גשם של שמחה, כתבה ריקי זקן. חסד השמיים הנותן את השמחה. הנשלח מטר של מים וכך נע המבוכה. אם יבוא מטר גדול, מטוב ליבו, הכל יכול. ויפלו המים על ארצנו, זה כל רצוננו. חסד השמיים, הנותן את השמחה. יוצר התבונה, עושה הנפלאות. הגשם
יעצור את הדמעות. כי את הזמיר הגיע, וכל התור נשמע. חסד השמיים נותן את השמחה. טיף טיף טוף, כתבה ריקי זקן. טיף טיף טוף, באים המים. טיף טיף טוף, מן השמיים. טיף טיף טוף, על אף ומצח. טיף טיף טוף, שמח. טיף טיף טוף, רוצים שוב ושוב. טיף טיף טוף, על כל הגוף. קורא לגשם, כתבה ריקי זקן. כשמתחיל בחוץ להתקרר, אני קורא לגשם שיתעורר. גשם, בוא, כי הגיע הזמן, ואני מחכה לך כאן. כשמתחיל בחוץ להתקרר, אני קורא לענן שיתעורר, את הגשם יפזר. בוא ענן, כי הגיע הזמן. אני מחכה לגשם, כאן. שיתעורר, אסור לו לאחר. גשם בוא, כי הגיע הזמן, ואני מחכה לך, כאן. חורף, כתבה ריקי זקן. מטפטף על הראש ומטפטף על האף. ועוד טיפה נוגעת בצוואר. וזה קר, מצחיק ומאושר.
שואל את החורף, האם חולף או נשאר? כי אני רוצה שיהיה חורף, גם מחר. ותבוא עוד טיפה על הראש, על האף. ועוד טיפה על הצוואר. וזה קר, מצחיק ומאושר. גשם, בוא, כתבה ריקי זקן. גשם בוא, קורא הפרח, בוא, אפץ נא ריח. הפרח עייף, זקוק למים, אחרת יתעלף. גשם בו, קורא הפרח, זה הזמן כאן לשמח. טיפות של מים, לשלח. לימין וגם לשמאל, טיפות של מים על הכל. גשם בו, עם רעם וברק, גשם, צריכים אותך חזק. גשם בו, קורא הפרח, גשם בו, גופו קודח. גשם בו, כי הפרח מתייפח. גשם, בוא, זה הזמן כאן לשמח. חוני המעגל, כתבה ריקי זקן. אדמה סדוקה, רק מטר יציל אותה. צמאה אדמה וגשם עין, שנת בצורת בינתיים. פנו ובאו העם אל איש צדיק וחכם, פלוני ואלמוני, הגיעו אל חוני. התפלל וירדו גשמים. כולם יודעים, תפילתו של חוני מרקיעה לשחקים. חוני התפלל יום וגם ליל, שיפתחו ארובות השמיים, שיבואו טיפות המים. אך הגשם לא בא, הקיף עצמו חוני במעגל ונשבע. לצאת
כאשר תשוב הברכה, כאשר האדמה תהיה שוב לך ושמחה. חוני בתוך המעגל עמד ובכה. אל תעצור את הגשם, האדמה סדוקה, החיטה נובלת. הווה גשם לכאן, הווה גשם בזמן. האדמה מתייבשת, אל תעצור את הגשם. חוני בתוך המעגל עמד ובכה. התפלל חוני לגשם ברכה, כאשר לפתע צנחה טיפת מים אחת, את עיניו פקחה. טיפה ועוד טיפה הפכו למים גדולים, יורדים למרחבים, ממלאים נחלים. מתוך המעגל יצא חוני המעגל, לעוד גשם התפלל. שיר לרוח, כתבה ריקי זקן. יצאתי החוצה להרגיש את הרוח, והיא נעימה. הרוח לוחשת לי באוזן מנגינה. ותווים לה דורמי, מי בא לשיר עם הרוח? מי בא לשיר עם מי? הרוח נושבת, פנים מלטפת, ולא אכפת אם היא מעט מקררת. הרוח לוחשת לי באוזן מנגינה, ותווים לה דורמי, מי בא לשיר עם הרוח? מי בא לשיר עם מי? חיוכים, כתבה ריקי זקן. אינני יכול לזכור את הכל, לפעמים גם לומר אכלתי אתמול. ודבר אחד מזיכרוני אינו פורח, ישנו דבר אשר תמיד אותי משמח. אני לא שוכח לחייך.
חייכתי שלשום, חייכתי אתמול, גם צחקתי בקול, כמו תרנגול. ואינני יכול לזכור את הכל. ודבר אחד בטוח, חייכתי שלשום, חייכתי אתמול, אחייך לי גם מחר, וזה הכל.